אני אגיד את כל האמת? כן. זה פאה. אבל מאיזה שיער? מהשיער שלי. בדקנו אם הגידול הוא שפיר או שהוא סרטני, וגילינו שהוא סרטני. ואני בהתחלה מאוד נבהלתי, אבל עם הזמן אני כאילו לקחתי את זה ברוגע. ואני די אופטימית לגבי כל הסיפור הזה. ברגע שאמא שלי אמרה לי שאני הולכת לעבור את הכימותרפיה, אז מאוד חששתי שלא יהיה לי שיער, שהשיער שלי ינשור. ואז ישר אמא שלי הלכה לחיה המהממת, הסבירו לי באמת על התהליך, מה הולכים לעשות, וגילחו לי את השיער. ובאמת, אחרי כמה שעות אחר הצהריים, אז קיבלתי את הפאה שלי, ואני חבשתי אותה, וממש חזרתי להיות עם השיער שלי. אלופות.